שלום שלום ושבת שלום, אי שרון. אהלן אורי. זה מין שבוע כזה שלטעמי לפחות, זה השיא של הישראליות. השבוע הזה בין יום הזיכרון לשואה לבין יום הזיכרון לחללי צה"ל ויום העצמאות. ותראי, בשבוע הזה, ממש הלילה, הלך לעולמו אפרים מול, שהוא ניצול שואה, בן 85, הזכיר אותו ראש הממשלה בטקס יום הזיכרון. הוא היה אמור להשתתף בעצרת של יום השואה. הנה, זאת התמונה. הוא בא למנוחות היום. ממש היום הוא היה אמור, נדמה לי... הוא התמוטט ממש לפני החזרה הגנרלית. נכון. ולכן גם ראש הממשלה הזכיר אותו. כן, הוא היה אמור לומר את אל מלא רחמים בטקס. הלך לעולמו במהלך הלילה, והוא בא לקבורות היום. ואיך אומרים? מעבר אחד, אולי לא. הוא לא היחיד שהובא למנוחות. נכון, הובא למנוחות היום גם כמובן יונתן גפן. הנה התמונות מהלוויה, נהלל, מקום הירוק, והיפה הזה סמוך לקברו של דיין, של אסי דיין, שבוע אחרי הבאתו למנוחה של מאיר שלו. הנה התמונות משם. במהלך היום, ב-11 היום הובא למנוחות בנהלל יונתן גפן, זיכרונו לברכה. כן. בוא נציג את הפאנל, נכון? כן, בוא נגיד שלום לכולם. רק נגיד שבסוף התוכנית, אם נספיק, אז נשמע ככה שירי ילדים. מספר ילדים. את תשמעת את הקלטות של הכבש ה-16 לילדים? זה כולם מדקלמים את זה. זה משהו לא יאומן. כן. גם הייתי צריכה להסביר להם שנעבור לצד שני, בכבש ה-16, בתקליט, זה פעם באמת היו תקליטים והיו עוברים לצד שני. הם לא יצליחו להפנים את הדבר הזה ששומעים את זה ברצף. קלטת. אז זוכרת המילה קלטת? קלטת. שהיו רצים לחנות לקנות אותם כזה. לא נעים לי להגיד, אבל אני זוכרת היטב. הייתי מעדיפה להגיד שלא. הייתי מעדיפה להגיד שלא. טוב, בואו נגיד שלום לכל החברים והחברות שהצטרפו אלינו כאן, ואז נגיע כמובן לענייני היום. רחל עזריה, שלום לך, תודה שבאת. כרמלה מנשה, מוטי גילת, אלן, מה העניינים? ערב טוב, אני עדיין לא נרגע מהגישה של אריה דרעי, מהתרומה שלו לניצולי שואה, מההחלטה שלו להעניק להם הקלות ברכישת מצבה. כלומר, אני מקווה שהנספה הזה, האדם האחרון אפרים מול, כן. בימים אלה קיבל את ההנחה מאריה דרעי. הוא התחשב בהם באמת בערוב, מתחשב בהם בערוב ימיהם. באמת, האמת שזה כואב. חברת כנסת, דוקטור צגה מלאקו, שלום לך. שלום לך. תודה רבה. תודה שם. מרב סבר, מה העניינים? היי, מה קורה? עורך דין אדבה עצני, שלום לך. שלום וברכה. טוב, בוא נתחיל אורי קודם כל עם הדברים הבוערים של היום הזה. חן ביאר שהיה שם, צריך לומר, בהלוויה של יונתן גפן, אנחנו איתך חן, עם עדכון ודיווח, בבקשה. כן, שלום לכם חברים, אתם יכולים לראות שגם עכשיו שעות לאחר שהסתיים טקס הלוויה של יונתן גפן, עוד מגיעים כאן מאחוריי אל הקבר הטרי שלו, אנשים שלא היו כאן בלוויה, אבל בחרו להגיע ולבלות כאן את שעות אחר הצהריים, לחלוק לו כבוד אחרון, ואנשים שבאו במיוחד בשביל להתייחד עם יונתן גפן עוד כמה רגעים, ואם אני ככה מתחבר לדברים שלך בפתיחת התוכנית, גם יונתן גפן הוא חתיכת פיסת ישראליות בעבור רבים, ואדם שהטקסטים שלו חרוטים ככה עמוק בלבבות של לא מעט אנשים, והרגשנו את זה היטב היום כאן בבית העלמין של נהלל, וגם כשאני מסתכל ככה על הקבר, יש כאן מובן כאן הרבה מאוד פרחים שאנשים הניחו וזרים, אבל גם למשל דף עם תווים שמישהו הניח וכתב עליו למשורר חיי, וגם סיגריה עם מצית, וגם בקבוק קטן של וויסקי, וכל מיני דברים שאנשים ישירו כאן על הקבר, והם מלמדים אותנו גם על אישיותו המאוד מאוד ססגונית ומיוחדת של יונתן גפן. שמענו כאן היום הרבה מאוד הספדים מרגשים, היו פה רגעים של חיוכים, וגם היו רגעים שאף עין כמעט לא נשארה יבשה, ואחד מהרגעים הללו זה הרגע שבו דיבר הבן אביב גפן, ולאחר מכן גם שר עם שתי הבנות, שירה ונטשה, מתוך הכבש ה-16. בואו נראה קטע מהדברים. יש מקום רחוק מלא פרחי בר, מה
מקום קטן, עלוב ומשוגע, מקום רחוק, מקום לדאגה. שומר על כל מה שברא, אסור לקטוף את פרחי הבר, אסור לקטוף את פרחי הגן. כן, כן, הנה אנחנו איתך. אתה יודע, הקשבנו להספדים במהלך הטקס שם, למדת המון דברים חדשים על יונתן גפן מהדברים שאמרה משפחתו. נכון, דיברו כאן בני המשפחה, דיברו על יונתן גפן, האח, הדוד, האבא הפרטי שלהם, ובאמת למדנו הרבה מאוד על האישיות שלו, שגם היא הייתה מלאה בסתירות, ושמענו כאן על חלקים גם קשים יותר בחייו. גם למשל דובר כאן הרבה מאוד, כאשר אנחנו נמצאים בנעלה, למקום שבו הוא נקבר בסופו של דבר לצד בני המשפחה, על היחס האמביוולנטי למקום הזה, מצד אחד כמיהה מאוד גדולה וגעגועים הרבה מאוד חוויות ילדות מכאן מהמושב, ומצד שני גם הרבה מאוד ביקורת שבין היתר הובאה לידי ביטוי גם בכתיבה שלו. ואני מסכים, בהחלט למדנו כאן הרבה מאוד על האיש של יונתן גפן, הייתה לו לשון מושחזת והוא תמיד השתמש בה ותמיד הביע דעתו, והרגשנו שאנחנו יודעים עליו הרבה, אבל היום למדנו כמה דברים גם שלא ידענו, גם מי שקרא את הדברים שהוא כתב ועקב אחרי דברים שהוא אמר לאורך השנים. תודה, תודה לכם, תודה רבה, תודה על הדברים האלה. טוב, רצח נוסף בחברה הערבית, הרצח ה-49, הרצח של המפתח בטייבה, אדיר גאנם, ואנחנו רוצים לעבור אלייך, הדס גרינברג, עם פרטים על הרצח הקשה הזה. כן, שלום שרון ואורי, אני כאן ממש נמצאת מחוץ לביתו של ראש עיריית טייבה, שוע מסארווה מנסור. היום, קצת אחרי השעה אחת בלילה, מגיע רכב בדיוק מהכיוון הזה לכאן. המאבטח האישי של מנסור, ראש עיריית טייבה, שנמצא כאן, אתם יכולים לראות בבודקה מאחוריי, רואה את הרכב מגיע מהכיוון הזה. הוא יוצא החוצה לראות מי האנשים, לבדוק מי האנשים שמגיעים עם הרכב, ואז הם יוצאים החוצה ויורים בו. אנחנו יכולים לראות את הסימונים של הכדורים כאן על הקלקה, יורים בו בפלג גופו התחתון, ברגליו, הוא נפצע קשה מאוד, בסופו של דבר נאלצו לקבוע את בוטו. אנחנו מדברים על אדיר גאנם, ממרר בן 25, רק לא מזמן השתחרר מהצבא, ועבד כאן בערך בשבועיים האחרונים, הוא רק התחיל לעבוד כאן כמאבטח של ראש עיריית טייבה. על פי הערכות, הכוונה של הרוצחים, היו שניים כאלה שהגיעו לכאן וירו לעברו, הייתה במטרה לאיים על ראש העיר, פגעו לו ברגליו, אבל נפגע לו העורק הראשי, ולכן תוך זמן קצר נאלצו לקבוע את מותו בבית החולים מאיר בכפר סבא. היום מגיעים לכאן גם ממז מרכז אבי ביטון וגם השר לביטחון לאומי בן גביר. הם יושבים בפנים, שיחה לא פשוטה בין השר בן גביר לראש העירייה, שבא ואומר לבן גביר, אם אתה לא היית שר לביטחון לאומי, אני לא הייתי מכניס אותך אליי הביתה. רק בגלל שאתה שר, אני מכבד אותך ואתה נכנס לכאן, אבל איתמר בן גביר, כאיתמר בן גביר, לא היה נכנס אליי היום הביתה. דברים מאוד קשים שאומר לו ראש העיר. הם מדברים כמובן גם על האירוע הקודם, רק לפני חודש, יריות שוב כאן על ביתו של ראש העיר. הוא מסר את השמות של משפחה שהייתה מסוכסכת איתו בגלל שלטענתו הוא הרס חלק מביתם שהם השתלטו על שטח ציבורי. לא היו עצורים באירוע הזה. גם עכשיו, נכון לשעה הזאת, עדיין אין עצורים באירוע הזה, וצריך לציין, שבק מעורב בחקירה, כפי שפרסמנו לראשונה היום בצהריים. השבק מעורב בחקירה הזאת גם לאור העובדה שהרוצחים, מיד אחרי שהם ירו באדיר גאנם כאן מאחוריי, הם גנבו את נשקו, ולכן השבק נכנס גם כן לתמונה כאן. בוא נשמע, שרון ואורי, דברים שאומר השר בן גביר עם צאתו כאן מהפגישה עם ראש העיר. אנחנו נעשה הכל כדי לתפוס את המרצחים הארורים. צריך לומר שהאירוע הזה לא אופייני לעיר טייבה. זכות מפקד המחוז המוכשר והצוות המוכשר,
טייבה, השנה האחרונה לא היו מעשי רצח, בשנה הזאת, לעומת 5 מעשי רצח בשנה שעברה. יש שיפור, יש התקדמות בטייבה, אבל עדיין אנחנו צריכים לשאוף, לפענח הכל. וכמובן, האירוע של הרצח הזה, אירוע קשה, אירוע חמור. כן, אלה הדברים של השר בן גביר. עכשיו נדבר על מינוי חדש שנרקם, הולך ונרקם, בוא נקרא לזה ככה. וכבר מעורר תגובות. כן, השרה מאי גולן תצא לניו יורק להיות קונסולית בניו יורק. ואנחנו רוצים לשמוע את כתבנו, עמיחי שטיין, כמה מילים על המינוי הצפוי. עמיחי, בבקשה. שלום, עמיחי. שלום, אז נכון, מחלקת המדינה האמריקנית בפעם הראשונה מתייחסת לאפשרות שמאי גולן תתמנה לקונסולית בניו יורק. מאי גולן עצמה, צריך לומר, מאשרת אתמול לראשונה בציוץ שיש את האפשרות שהיא תתמנה, שהיא מוחמת מאוד מהדיווחים או מהאמירות על כך שהיא מתאימה לתפקיד, והיא אומרת אם היא תתמנה לקונסולית בניו יורק היא כמובן תהיה קונסולית של כל העם היהודי, של כל מדינת ישראל. אבל צריך לומר, האמריקנים לא בטוח מתלהבים מהאפשרות שהיא תתמנה לקונסולית. ובמחלקת המדינה האמריקנית נשאלים הערב על האפשרות שמאי גולן תתמנה לקונסולית. ושם אומרים באופן די ברור שהם לא אוהבים את ההתבטאויות שלה מהעבר בעניין המסתננים מאפריקה ובעניין דברים אחרים. הם אומרים, אנחנו לא אוהבים את ההתבטאויות מהסוג הזה, ובטח שאנחנו לא אוהבים התבטאויות מהסוג הזה שהן מגיעות מאנשים שנמצאים בצמרת הממשל. ולכן האמריקאים אולי פה מוצאים כרטיס צהוב לאפשרות שישראל תחליט למנות את מאי גולן לקונסולית בניו יורק. הם כמובן אומרים שהם לא מודעים להחלטה כזו או אחרת, ושבסוף ההחלטה היא של ממשלת ישראל, והם משאירים לה את נושא המינויים. אבל אפשר לקרוא לזה אולי באמת מעין כרטיס צהוב מצד הממשל האמריקני לאפשרות שמאי גולן תתמנה לקונסולית בניו יורק. והנה הדברים של הדובר. But broadly, we would condemn such kind of rhetoric and believe that such kind of language is also particularly damaging when it's amplified in leadership positions. כן, נוסיף רק דבר אחד. מאי גולן הייתה שרה, מאי גולן הייתה אמורה להיות בראשון לציון, בטקס יום הזיכרון היא לא תהיה. בארצות הברית כרגע, כן. היא יודעת שהיא נשארת בארצות הברית, והיא לא תהיה בטקס הזה. ועוד דבר אחד, מדובר על קונסולית דיפלומטית. כן, יש קונסול שעוסק בכל העניינים של הוויזות והפרקטיקה של העניין הזה. זה לא התפקיד שהיא אמורה לקבל. כן. אמורה לקבל. טוב, בואו נתחיל לדבר עם חברי וחברות הפאנל שלנו. נתחיל אולי במחאות של טקסי יום הזיכרון. חברת כנסת צגה מלאקו, את חושבת שזה נכון שאכן חברי הכנסת והשרים ידברו במהלך הטקסים ביום הזיכרון? אנחנו שומעים המון מחאות בבאר שבע, המקום שאליו אמור להגיע השר בן גביר. אומרים, ברגע שיתחיל לדבר, אנחנו מתכוונים להתחיל לשיר את שיר הרעות. אולי צריך להחליט שמגיעים, אבל לא חייבים לדבר. אני חושבת פה, קודם כל צריכים להוציא את הצבא מהפוליטיקה. אסור להרבב. צבא זה של כולנו. זה לא של ימין ולא של שמאל. אני אתן לכם דוגמה אישית, מסיפור אישי שלי. אני עליתי בגיל 16, הגעתי בלי הורים, ואף אחד לא גייס אותי, לא קיבלתי, בכלל לא התייחסו אלינו. ממש שום דבר לא היה. 8 שנים אחריי עלו הוריי עם האחים שלי. אחים שלי, שני אחים שלי ואחותי שירתו. ואחר כך התחתנתי, קמתי משפחה, שני בנים שלי, הבן הצעיר שלי לפני 3 שנים שירת, השתחרר, עכשיו הוא סטודנט. הבן הבחור שלי, הוא התגייס, עדיין הוא רופא ביחידת נחל, בצבא. אז מה זה אומר את זה? זה לכן, אני חושבת שפה צבא מעל הכל. זה מה שיש לנו קונסנזוס. אסור להכניס לפוליטיקה, לצבא, ימין ושמאל. ואני, כמה שאני זוכרת גם, פוליטיקאים שמגיעים נציגי ציבור, לא שמעתי שמדברים על פוליטיקה ביום הזה. אבל זה החשש, שיביאו גם עמדות פוליטיות בתוך הטקסים. עד היום היה? לא היה. לא היה. אז לכן אני אומרת, זה מיותר. אסור לנו להכניס את הצבא. ממש זה צבא של כולנו. ביום הזה צריכים להתאחד. זה משהו, אני חושבת, משהו השתבש הפעם. אני רוצה להגיד משהו מסוג של ניסיון בטקסי זיכרון בהר הרצל, שבו אתה שומע את ראש הממשלה. ראש הממשלה מוביל שם את הטקס, הטקס המרכזי. המשפחות השכולות בכלל לא מקשיבות לפוליטיקאים. נכון. אתה נמצא עכשיו ואתה רואה מסוכות בעצב הפרטי ובכאב הפרטי, כמו כולם. הן בכלל לא מקשיבות. הפוליטיקאים, שם אתה שומע את זה ברמקולים,
וזה ברקע, בסדר, מדבר מי שמדבר, אף אחד לא מקשיב. כן, אבל אי אפשר להבין את החשש הזה של המשפחות שיאמרו דברים בסגנון פוליטי ברגע הכי כאוב להם, ברגע שהם מתייחדים. ונאמרים דברים בסגנון פוליטי, גם שם. בדיוק, והם נאמרים, אז השאלה... רחל עזריה, בואו נשמע אותך. אז אני רוצה לומר שכשאני הייתי חברת כנסת והייתי 4 פעמים בטקסים ביום הזיכרון, תמיד או שסיפרתי את הסיפור האישי המשפחתי, וחיפשתי סיפורים מתוך דווקא המתים הוותיקים יותר מלחמות הקודמות בבית העלמין ולציין אותם. עכשיו, אני חושבת שאם היו עושים דבר כזה, ואם כל השרים היו מתחייבים שהם מדברים רק על האבל הפרטי שלהם או מקרים בבית העלמין, לא היינו מגיעים למצב כזה. בעצם מה קורה? איתמר בן גביר, בעצם הוא האירוע. הוא זה שמלחיץ את כולם. בסדר? ואז כל המערכת מתארגנת סביב זה, ואנחנו כולנו עכשיו צריכים להגיב לזה. כשיום הזיכרון הוא חייב להיות יום שהוא מחוץ לפוליטיקה. אבל יש פה שר בממשלה שעושה כל מאמץ כדי... גם הדיון הזה שלנו, הוא בדיוק בגלל שהוא עושה את המאמץ לעשות את המהלך הזה. בואו נשמע דברים שאומרים משפחות שכולות בדיוק בהקשר הזה. נכון, כי האירוע זה באר שבע. הפנייה שלי זו היא לכל מי שיכול לסייע לנו, בני המשפחות השכולות, למנוע את הגעתו של השר לביטחון לאומי בית העלמין הצבאי בבאר שבע ביום הזיכרון. בבקשה, אל תגיע לטקס בחלקה הצבאית. יש משפחות שלא ישנות בלילה בגלל הידיעה שאתה אמור להגיע. יש משפחות שמתכוונות להחריב את הטקס בגלל שאתה תהיה שם. אני, האנרכיסטית, איבדתי את בעלי בהיותי בת 23, בהיריון. הייתי קצינת נפגעים בחטיבה שבה הוא שרת. כשאחי היה בן 19, הוא נהרג בלבנון. מה אתה עשית בגיל 19? כולנו יודעים. שירות צבאי זה לא היה. שר בן גביר לא מכבד אותי, לא מכבד את גל, שנפל בצום הטריאן, בטרפיאדה, ושמר על האנשים החיים שם. אל תגיע לטקס, אל תבזה את המתים, אל תבזה אותנו. נדב, אתה שומע את הדברים האלה ו... תראו, קודם כל זה... אתם שמתם את הזרקור על השר בן גביר, וזה גם דבר אחר שנוגע לעניין של שירות צבאי, למרות שהוא לא התגייס כי לא גייסו אותו, לא כי הוא לא רצה, לא כמו חרדי. אבל... רק נציין שזה לא אנחנו רק באופן אישי, זה גם הציבור. אבל בוא לא נצא מהסיפור המרכזי. הסיפור המרכזי הוא החרמות הבסיסיות והדלגיטימציה לממשלה, על רקע המחאה סביב הרפורמה המשפטית שהלכה והתרחבה לדברים הרבה יותר מרחבים ונוגעים לדלגיטימציה. אני אזכיר אגב שדלגיטימציה עשו גם שלוחיו של נתניהו לפני שנה בבתי הקברות, גם הורים שכולים אגב, שאני לא יודע אם הם... אבל בנט. אני לא יודע אם הם שלוחיו או שהיה בהשראה של רוח הקומנדו של נתניהו, גם כן כלפי בנט. אני חושב שהדבר הזה פסול מכל כיוון. הוא פסול כיוון שהפוליטיקאים לא נמצאים שם כפוליטיקאים. כן. גם הביטוי פוליטיקאי הוא ביטוי בעייתי. הם נמצאים שם כי הם נציגי מדינת ישראל. הם הולכים לשם לא כי כיף להם ללכת ביום הזיכרון לנעום בבתי קברות, אלא כי הם נציגי מדינת ישראל. השאלה אם מחזקים את המשפחות... והביקורת היא... כי המשפחות לא באמת רוצות את זה. הכל טוב ויפה, נכון. אני אזכיר, ויכול להיות שהמשפחות לא רוצות את זה מאז ומעולם. אני אזכיר שהיו כאן הסכמי אוסלו. אנשים כמוני ורבים אחרים מאשימים את מי שהוביל את הסכמי אוסלו, יצחק רבין ושמעון פרס בראש ובראשונה, בשפיכות דמים, בנזק הכי חמור שהיה למדינת ישראל מאז הקמתה. ועדיין אף אחד לא... אבל השאלה אם לא היה נכון, נדב, כשהם היו בחיים, אף אחד לא עשה כלום. נדב, השאלה אם לא היה צריך לקחת את הרעיון של רחל ולהגיד, אוקיי, אנחנו מגבילים את השיח בבתי העלמין לשיח מסוים, מאוד ספציפי, שיהיה מוגדר מראש מהו. שתיגמר המחלוקת הנוכחית. היום הביקורת הוא על רקע המחלוקת. לא, אני לא מסכימה. אם אנחנו נכלאים לה, אנחנו מפלגים את הממלכה. נדב, למה לא נכבד את ההורים השכולים, אפילו חלק קטן מהם, מבקש מהפוליטיקאים לא לעשות דברים. למה לא לכבד את הבקשה? איפה הגבול? איפה הגבול? יש כאלה שרוצים ההפך. יש כאלה שרוצים. אבל אם יש קטע, קבוצה קטנה אפילו, הייתי מכבד אותה, מעדיף את העניין הזה, לתת להם את התחושה הטובה. אבל מוטי תמיד אם. שנה שעברה, אז יהיה מהצד הזה או מהצד השני. בדיוק. אבל המנהיגות,
הפוליטיקאים לא יישא את הדברים האלה. אלוהים שנפה. אבל המנהיגות, התפקיד של המנהיגות, התפקיד של המנהיגות... אני הרגע שלהם. אבל לא על רקע עובדה שזה בא היום מפוזיציה פוליטית. שנייה, קרמלה. בוא ניתן לקרמלה, כן. אני חושבת ש... קודם כל, באמת בבתי אלמין, היו גם בעבר צעקות, אני זוכרת ככתבת צבאית, לא ברמה הזאת. השטח טעון, מאוד מאוד טעון. ואני חושבת שאני פשוט חוששת ממה שעלול לקרות שם. אני פשוט חוששת. השאלה אם באמת צריך את זה. זאת אומרת, אני יודע שזה מסורת, ואני יודע שזה שנים, ואני יודע שזה מנהג המדינה. השאלה אם לא הגיע הזמן להפסיד בכלל את העניין הזה של פוליטיקאים. אבל אורי, בכנות, אם לא היו מגיעים פוליטיקאים, לא היית אומר איך זה יכול להיות שאף פוליטיקאי לא הגיע? איך יכול להיות שאף אחד לא מכבד את הנופלים? זה כל הזמן היה. כשלא מגיעים לכל מיני טקסים, אז אתה אומר, רגע, אף אחד לא הגיע לי"א באדר? אתה מביע ביקורת על זה. בגלל פעולה כזאת או אחרת, לבין להגיע ביום הזיכרון, אפשר לנקות אותו לחלוטין מהפוליטיקאים. זה צריך לשנות את הנוהל. זה הרי נוהל. יש בציבוריות הישראלית היום הרבה נפיצות וכעס וחשש גדול שפשוט יבזו את הנופלים ואת משפחות הנופלים. השאלה למה הדיון הזה מתקיים? רגע. רחל, כן, שנייה, אני כבר נותן לך. ואני חושבת שבאמת, תראו, אנחנו חייבים לעשות הפרדה בין השכול לבין הפוליטיקה, ואנחנו חייבים, ואני גם בתוך המחאה, אומרת, הימים האלה לא יכולים להיות ימי מחאה. מצד שני, יש נורים שקולים, שזה בוער בהם. שזה בוער בהם, כן, ואני לא יכולה... אני לא יכולה לומר להורים שכולים מה לעשות. שנייה. אני לא יכולה לומר, אף אחד מאיתנו לא יכול לומר להורים שכולים מה לעשות. מה שאנחנו כן, מה שאנחנו כן יכולים, ואני חושבת שזה תפקיד של המנהיגות, לעשות כל מאמץ כדי להוריד את הווליום, ולהחליט שמדברים על נושאים אישיים, או להחליט שמוצאים את הפוליטיקה, או להחליט שמכבדים והולכים לבתי עלמין, שיש בהם הרבה יותר קונסנזוס ביחס אליהם. אלה דברים שפוליטיקאים שלא רוצים להצית אש, יכולים לעשות. אנחנו רוצים להגיד שלום גם חברת הכנסת מילה, את הולכת לאחד האירועים האלה? כן, אני הולכת. קודם כל, כל השנים הלכתי בתור עיתונאית. לא, אני שואלת עכשיו בתור חברת כנסת. עכשיו אני הולכת לרחובות. כן, לרחובות, וגם אני קפוץ, יש לי משפחה... אבל אתה הולכת מבחינתך או כן נציגה? לא, מבחינתי. מבחינתי אני הולכת. אבל את מדברת שם? לא, אני לא מדברת, אני הולכת. אבל מה שאני רוצה לחזור פה, אני רוצה לחזור פה. חבר'ה, אני מחזקת ממש, אני מסכימה מה שנדב אמר. איפה הגבול שלנו? איפה הגבול? דווקא אנחנו צריכים להפס מה שמאחד. הדבר היחידי שמאחד, כמו שסיפרתי להם, אני לא הייתי, לא שרתי את השירות צבאי, כל המשפחה שלי שרתה. אז מישהו יגיד, בגלל שאני לא הייתי בשירות צבאי, אני לא אהיה שם? זה לא נכון. איפה הגבול שלנו? צריכים לדעת, בואו להפס משהו מאחד. עוד חדשות מהיום, כן, היועמ"שית בתשובה לעתירה לבגץ, בעניין של ששר הביטחון לא מאפשר למשפחות פלסטיניות להיכנס לטקס הישראלי פלסטיני. אז היועמ"שית מתנגדת לעמדתו, מתנגדת לעמדתו. ושר הביטחון אומר שהוא לא משנה את עמדתו. של גלנט. בוא נצרף בעניין הזה עוד אורחת שהצטרפה אלינו, את עורכת דין גליה שמילוביץ' גרינקלר. שלום לך. שלום, שלום. מה דעתך לגבי העניין הזה, לגבי היועצת המשפטית, ועצם העובדה שבעצם היא אומרת, מבחינתי שהעניין הזה יימשך בבגץ, יש להכניס את אותם אנשים פלסטינים שרוצים להיכנס. אומרת, אני לא תומכת בדעתו של גלנט. אני אתחיל בכובע שבשמו אני כאן. כן. אמהות בחזית, כאימא. אני חושבת שבמיוחד בשבועות האלה, סביב יום הזיכרון, הרבה מאוד אמהות כמוני, שביום שנודע להם שיש להם בן, הם ידעו גם שהוא הולך לצבא. אנחנו חינכנו את הילדים שלנו ללכת לצבא. אני שירתתי באופן אישי במערכת הביטחון 14 שנים. אני חושבת שזה קצת יותר ניסיון מהרבה מאוד חברי כנסת של הקואליציה היום. ואני שואלת את עצמי, האם אני מוכנה שהילדים שלי ילכו לצבא שבו אחד השרים קורא רק לפני יומיים, לכך שיש פה מהפכה, ושהוא מוטרד מזה שהילדים שלי לא מתגייסים. אז את לכבדת טקסי יום הזיכרון, כפי שידע בגץ, וכפי שידעו גורמים אחרים לאורך שנים, גם כאשר הם טקסים מגוונים, בעלי דעות מגוונות, נדמה לי שאי הכיבוד על ידי הממשלה הנוכחית... כן, אני מדברת על הטקס האלטרנטיבי עכשיו. בוודאי, רק מצביע על חוסר היכולת לגיוון. כן. כן.
טוב, נדב, מה אתה אומר על זה? תראו, יש כאן הרי שתי סוגיות. אחת, האם צריך לאפשר לקיים טקס כזה שבעצם זה יוצר איזושהי הקבלה בין השכול שלנו לבין הטרור הפלסטיני, לבין השהידים, לבין אנשים שרוצחים אותנו יום יום ואנחנו מתגוננים, וגם כאשר נפגעים אנשים שלא, צהל לא התכוון לפגוע בהם, זה קורה לא באופן מכוון. הקבלה הזאת היא לא פחות מחולנית. אבל בין זה לבין, ואי אפשר להגדיר את זה אחרת, בין זה לבין, אבל בסדר, אנשים רוצים, זו דמוקרטיה, ומי שרוצה לנקוט בגילויים כאלה שהם הם, הם פשוט, אני לא יודע איך להגדיר אותם, זה ממש... אדב, לא מדובר בין מחבלים, לא מדובר בין טרוריסטים. היא גם מדובר על יצירת הגבלה עם השכול, וחלק מהאנשים האלה, אני זוכר משנים עברו, הם אנשים, אני מדבר על הפלסטינים, הם אנשים ממשפחות של אנשים גם שהיו מעורבים בטרור. אחד. שתיים, לגבי ההחלטה של היועצת המשפטית לממשלה, אני חושב שזה עוד ביטוי להתערבות יתר שהיא מעבר לסמכויות הקיימות בחוק של היועץ המשפטי לממשלה. למה? למה? יש פה עניין של חופש ביטוי. למה שהיא לא תתערב בזה? זה קלאסיקה של חופש ביטוי. זה לא... למה? למה שהיא לא תתערב? אתה שואל אותה את השאלה הזאת, זאת התשובה שלה. עד כמה שאני מבין, לא שאל אותה. עד כמה שאני מבין, ההחלטה של גלנט... לא, היא צריכה לעלות לבגץ. מסיבות ביטחוניות ולא משאלות שנוגעות לזה, הוא סביב הימים האלה. וההתערבות בטענה של חופש הביטוי... לא, אתה חושב שזה התערבות? אתה חושב שהסיפור הזה שעוד פעם בגץ מתערב או יתערב בעניין הזה, זה כבר נעשה בעבר? אתה חושב שזה כאילו חלק מהעניין? וההחלטה הזו היא לא בהכרח נכונה. כן. היא לא בהכרח נכונה. אדב, פעמיים זה כבר קרה. פעמיים בעבר בגץ החליט מה שהחליט ונימק. התקבל לשמתי מומת אלוהים. זה בסדר ואני מקבל את זה, זה לא אסון, אבל לא בהכרח כל החלטה של בגץ היא נכונה. אני לא מבינה, אני יכולה לחשוב כך או אחרת. אבל אם משפחה שקולה, שבאמת מגיע להם הכל, אני חושבת, משפחות שקולות, תנו להם מה שאפשר, כמובן, מבחינת החוק, רוצים להתייחד יחד עם משפחות פלסטינית. אני יכולה לחשוב על זה מה שאני רוצה. אני לא מבינה למה לא לאפשר להם. מצוין, שיסעו לקסבה של שכם. לא, אבל הם... בסדר גמור. הם לא רוצים לנסוע. למה? לא, אבל מה הבעיה? מה הבעיה? שכולם התנסו. אם האנשים האלה... אם אני לא שר הביטחון, ואני לא יודע איזה החלטה הייתי מקבל, אם שר הביטחון אומר שיש בעיה ביטחונית בימים האלה... לא, אבל אתה נאיבי עכשיו. אתה לא נאיבי, אתה מתאמן. לא, זה לא עניין ביטחוני. אתה יודע, זה עניין ערכי. לא, גם לא, בגלל שיש סגר, לא מכניסים, אבל זה, אבל... לא, שר הביטחון אמר עם ביטחוני מתוך ההבנה שזה יגיע ליועמ"שית ויגיע לבג"ץ. לא, גם הטענה של שר הביטחון זה שיש סגר באותו יום, אבל באמת, לקבוצה הספציפית הזאת שרוצה להיכנס עבור הטקס... אז יכבדו, ואוקיי, בסדר. מה אתה שולח משפחות? אתה שולח משפחות שקולות לקסבה של שכם? אני לא מבין למה חשוב להם כל כך... אתה לא מבין, אבל אתה לא יכול להבין מה עובר על משפחה שכולה. ואתה לא יכול להתערב. אני אומרת, לכבד אחרים. אני בוודאי, אין לי בעיה, אני לא חושב שצריך לעשות. חברים, בואו נעבור להפגנות שראינו מתחת לביתו של אהרון ברק. היה את הפגנות הנגד, ואתמול גם היו הפגנות תמיכה שבהם אהרון ברק בעצמו מאוד התרגש מהאירוע. בואו נראה. אני צריך לומר לכם תודה. כי אתם מימשתם את זכותכם, את הזכות הגדולה שאני כשופט עבדתי עליה קשה מאוד, הזכות להפגין. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות אלפיים, להיות עם חופשי בארצנו. ציון ירושלים, להיות החופשי בארצנו ארץ. ציון ירושלים. תודה, תודה כבוד השופט אהרון ברק. תודה לכם שהגעתם, אתם אלופים. כן, אני אגיד שזה בעקבות הפגנות הימין שהיו מלי לילה קודם שם סמוך לביתו. אז השאלה אם בכלל נכון, מירב, עוד לא שמענו אותך היום, השאלה אם בכלל נכון
ההפגנות האלה. כלומר, באים ומפגינים מתחת לביתו של השופט ברק. הוא כבר הרבה מאוד שנים לא נמצא שם. הוא הפך לאיזשהו סמל ולכן מגיעים. קודם כל, הוא מאוד נמצא שם. מה שאנחנו ראינו פה עכשיו, ראינו אדמור. אני ממש, זה הרב עובדיה של החילונים, והרב שח. ואנחנו רואים פה אדמור, אף אחד לא מגיע. זה דבר מצוין, והם נושאים עיניים בעצם אליו כאדמור, שבעצם מוביל את דרכם, לא בני גנץ ולא לפיד. את אומרת על מה שהוא עשה בעבר, ממש לא. האיש הזה שהוא בן 86, אז כדי מצחיק אותי שאומרים, תמיד שולפים בן 86, אז גם נתניהו בן 75, והוא אח ששקול. רוצה פחות. תמיד מנסים לשלוף את זה. אני אומרת, אבל הוא לא משמש בתפקיד. היהודי הזה, בכל כוחו, שאני רוכשת לו הרבה כבוד, אבל הוא מגיע ומתראיין ומדבר ונמצא. הוא מנוע מאוד מאוד גדול. את לא מבינה כמה הוא לא משפיע. הוא משפיע מאוד. הוא משקיע את כל כוחו בלבוא ולדבר. ואני רוצה לומר, הוא עדיין חוזר על זה, שלמרוקאים, הוא אמר את זה אתמול, בערוץ 12, שמשום מה מחקו את זה, למרות שצייצו ואחר כך מחקו. הוא אמר, שאלו אותו, למה לא היו שופטים מרוקאים? אז הוא אומר, כי כשהם עלו לארץ, הם סעדו את אבא שלי, הוא באמת מאמין גם היום, ולכן זה כל כך מרתיח את האנשים שאין מקום. אתה חושב שאהרון ברק גזן? לא, אבל אהרון ברק לא מודע לזה, הוא לא מודע למה אנחנו כל כך כועסים. הוא אומר, לא, האנשים המרוקאים שבאו, לא יכלנו לשים אותם עורכי דין. אתה יודע למה לא יכלו לשים עורכי דין? כי ארבעת הילדים שלו קיבלו את המשרות. די, די, את מדרדר. אני בגלל זה לא היה. למה אני חקרתי את זה לעומק? ארבעת ילדיו קיבלו הזדמנויות שאף אחד מהפריפריה לא היה מקבל. אל תגידו לי די. את מדרדרת בשיח. בוודאי שכן, בוודאי. עכשיו, המרוקאים שעלו ב-1950 לארץ, עם כל הכבוד, היו שם אנשים מאוד מלומדים, שהיו דיינים ושופטים, היו יכולים לעשות הסבה. להגיד לא היה, להגיד הם באו לסעוד את אבא שלי. איך קשור ברק ל-1950? אהרון ברק, הוא אמר שבשנות ה-50, לדעתי, הוא היה בן 53. הוא אמר את זה אתמול, הוא אמר את זה. מה שהוא אמר, אני עולה לדברים שלו. הוא אמר את זה אתמול. את חושבת שההפגנות האלה מוצדקות, מכיוון שהוא עדיין פעיל ומביע את דעותיו. אנשים מספיק טובים כדי להיות שופטים ועורכי דין, זאת לא תשובה. ולכן הציבור תוסס. את יודעת כמה הזדמנויות היה לימין למנות שופטים שמרוקאים... אבל זה ביקורת אחרת. אני גם לא מאמינה. רגע, בוא נשמע את זה, נשמע עוד אנשים. רגע, אז אני רוצה לומר שני דברים. זה ביקורת מוצדקת אותו דבר. רגע, רחל, כן. גילוי נאות, אבא שלי עלה מתוניס, אמא שלי מארצות הברית, בסדר? אוקיי, מצוין. גילוי נאות מאוד. כן, ואני רוצה לומר שאני חושבת שלהסתכל אחורה ולכת להפגין מחוץ לבית של אהרון ברק, זה בדיוק ניסיון לא לפתור שום דבר ולא להסתכל קדימה. זה פעיל. תקשיבי, מירב, תקשיבי. אחריות שלנו היא להסתכל קדימה. מדינת ישראל... אפשר להסתכל אחורה, לראות מה היה, כן. להפגין מחוץ לבית, רגע, אבל סגה. להפגין מחוץ לבית זה לא להסתכל אחורה. זה לנסות לבחוש בפצע. יש לנו פצע מזרחי אשכנזי בישראל. יש פה פצע שלא נאחק כמו שצריך, ויש בו מוגלה. יש שתי אפשרויות. או לנקות את המוגלה כדי לאחות את הפצע, כדי שאנחנו נוכל להסתכל קדימה, או כל הזמן להיכנס לתוך המוגלה ולהכאיב ולהכאיב ולהכאיב. ככה דיברתי אני מדברת על זה. רגע, אני מדברת ככה כחברת כנסת לשעבר ממפלגת כולנו, סליחה. אני מדברת ככה כחברת כנסת לשעבר ממפלגת כולנו, אני מדברת לנושא המזרחי אשכנזי כבר שנים. הניסיון כל הזמן להחזיר אותנו לכאב הזה, שהוא כאב, בלי לנסות להסתכל קדימה, זה בדיוק, הוא קיים. הוא קיים. אז בואו נתאמץ לטפל בו, ולא רק ננסה להכאיב, להכאיב, להכאיב. אנחנו, סבא וסבתא שלי, כשהוא עלה לארץ, ואבא שלי, כשהוא עלה לארץ, הם עשו את זה מתוך אהבה למדינה הזו, ומתוך רצון לבנות ביחד את המדינה הזו. הדיון הזה עושה בדיוק את הפוך. מוטי, כדעת מי היה שותף של ברק למהפכה החוקתית? מאיר שמגר, איש אצ"ל, איש ימין, אי אפשר להטיל בו דופי לרגע. לא נכון, מוטי. זה כן נכון. בזכות העמידה. את יודעת מה אומר ברק? יש לו משפט נהדר שהוא אומר, שאני ושמגר נכנסים לבריכה עם מים, כשאני נכנס לבריכה ויוצא רטוב, יבש, מתנפלים עליי. כששמגר נכנס לבריכה יוצא רטוב, מתנפלים עליו.
כלומר, ויוצא יבש. זה מסובך, מוטי, זה מסובך. לא, אבל מוטי, השאלה... אחד נכנס, ויוצא רטוב. אני רוצה להגיד... אבל מוטי, השאלה... ובדיוק לאיפה. כולם מדברים על שוויון? כולם מדברים פה על שוויון בעניין אשכנזים? זה בכלל לא השיח. אבל... רגע, שנייה, כאילו נעובבה פה כמה דברים. גם אני, חצי מצריה, חצי רומנית, אוקיי? גם זה קורה במדינה שלנו. גם זה קורה, למרות השם ה... אבל חבר'ה, לקחנו את זה למקום אחר. הרעיון היה בכלל, האם ההפגנות מתחת לביתו של ברק לגיטימיות או לא? זו הייתה השאלה. רגע, נדב, בואי נתייחס לדבר. אתה למדת משפטים, נכון? אתה עורך דין. בואי נתייחס. אני רוצה לשאול אותך משהו. חברות וחברים. נדב, אתה למדת משפטים, נכון? אתה עורך דין. אני גם למדתי וגם זה מה שמזה אני מתפרנס. זה אתה מתפרנס. זאת אומרת, אהרון ברק היה חלק גדול ממסלול הלימודים שלך, נכון? כן. נכון? אמת. וגם מלא הערכה במהלך הלימודים, נכון? לדברים מסוימים. כן. לדברים מסוימים. כן, אתה קצת עדין עכשיו. כן? הוא היה... נכון או לא נכון? הוא היה הגורו שלה? לאט לאט. כן, לאט. לא, הוא לא היה הגורו שלי בשום שלב. אני גם הופעתי בפניו כעורך דין לא פעם. כן. ואגב, אני רוצה לומר שגם כשהוא דפק אותי בבגץ, היה מאוד נעים להתנהל, להידיין בפניו. איש משפט רציני מאוד. והוא איש מאוד סימפטי. יפה. אבל... איש משפט רציני. אין ספק. אבל... לצערי, הדיון הזה, במיוחד עם אשכנזים וספרדים, לא רלוונטי. עושים כאן סיאנס לסוגיה שלא קיימת, ובסדר, כל אחד, מי שרוצה לעשות אותה, ש... נדב, אתה מדבר על מה? הבעיה היא לא זו. חברים, חברים, אני מנסים... השאלה... חברים, תנו לי רגע, אני רוצה לומר שלושה משפטים ברצף. הבעיה היא לא זו ולא בגלל זה ההפגנות. הוא לא ולא בגלל זה ההפגנות לצידו. אני אזכיר, שנשיא בית המשפט העליון לשעבר, לנדוי, משה לנדוי, שקדם לו, אמר כשהוא התחיל... את אותה הפיכה בעצם משפטית, על בסיס חוק יסוד כבוד אדם וחירותו מ-92, וייחס לו דברים שלא היו בו. היא אפילו נקראת המהפכה המשפטית. שלא היו בו, כן. כשהוא עשה את הדבר הזה בין היתר פסילת חוקים והכנסת החלטות, שיקול הדעת הנורמטיבי של השופטים לתוך סוגיות שזה לא תפקידם, לנדו הזהיר ואמר, הדרך הזו היא שגויה והיא תגרום לזה שבגץ יהפוך להיות לשחקן פוליטי. וכשהוא יהפוך להיות לשחקן פוליטי, הוא יפסיק להיות קונצנזוס והכלי שהוא צריך להיות. מה שאנחנו רואים כאן זה בדיוק הדבר. אבל כמה שנים עברו מאז? 30 שנה עברו מאז? אבל הוא היום מתראיין. חברים, עברו מאז עשרות שנים שבהם אותה הפיכה התקבעה. נכון, היא הפכה, נכון. היא התקבעה, היא נכנסה, תיקונים, והיא דורשת כן. תיקון גדול. בסדר, והיא לא דורשת תיקונים. תיקון, אני בעד ההפגנות כן. לטובתו, ואני בעד ההפגנות נגדו. אוקיי. אבל אתה חושב שיש להם מקום? רגע, בגץ, רגע, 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 אנחנו, רגע, חברים, אנחנו... שמגר, אני אגיד לך, שמגר זה לא אישו. לא, זה לא אישו עכשיו. חברים, בואו נצא להפסקה קצרה ונחזור. תעמידה שזה דבר חשוב ביותר. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה ונחזור גם עם כל השיח על חוק הגיוס והכל מיד. ראיתי מונית מסתובבת פה, ואתה רואה את האנשים במונית כאילו מסתכלים עליך. התחושה שלי בשלב של ההליכה לכיוון הדלת היא של חרדת קודש. מודיע מספר אחד דופק על הדלת. סביר להניח שהם מסתכלים בעינית, רואים שלושה חיילים. יש סכין חדה ודקה שהולכת לעבור ולחלק את העולם ללפני ואחרי. מה שראיתי זה שממש פחדת, שלא ידעת מה יהיה עכשיו, וגם אני לא ידעתי. כשאני עומד מול הדלת הזאת, אני יודע שאני איש הכי רע בעולם. דפיקה בדלת, שני, 9:15, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס. אנחנו שונים ואחרים ומוזרים ונבדלים. יש באנשים שמרגישים זרים בבית. וואו, אני מקבל צמרמורת. לא אוהב את המדינה שלך, גם המדינה שלך לא אוהבת אותך בחזרה. זה הכי קשה. מדורות השבטים, יצירת יהודית בחמישה חלקים. 1 במאי, בכאן 11 ובכאן בוקס.
סוכן תרבות הערב, מתכוננים ליום העצמאות. עם מולי סגב, היוצר והעורך של ארץ נהדרת, עם הזמרת דקלה ועם הבמאי אבי נשר בשאלון. הערב. התוכנית בחסות. א', טוב, טעם. מעדן. יש טעם למים. להפוך טעים למדהים בלחיצה אחת. סדרת הרטבים של הלמנס באריזה לחיצה. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! רואים 180 מרכזי יום לקשישים נמצאים בסכנה. נכון, כי אין תקציב. כי לא מחכים לתקציב, וזה מפעל שהוא באמת... סופר חשוב. כן. טוב, אנחנו רוצים להגיד שלום בעניין הזה לליאור שטרסברג, מנכ"ל מטב. שלום לך, ליאור. שלום, צהריים טובים. אז בוא ככה תאיר את עינינו בבעייתיות. מה הבעיה להמשיך את זה? טוב, קודם כל, מרכזי היום זה שירות שהוא מציל חיים. נכון. זה שירות שמיועד לאזרחים ותיקים סיעודיים, שנמצאים בקשיים, חלקם לא יוצאים מהבית. אנשים גם עם קשיים שהם קשיים פיזיים, וגם לא פחות אגב מרכזי היום, שהמטרה שלהם זה לסייע לאנשים ירידה קוגניטיבית, אלצהיימר. וכל מי שמכיר את תחום הזקנה גם בארץ וגם בעולם יודע שהנושא הזה של משמעות, של הפגת בדידות, של אנשים שקמים בבוקר, יוצאים למרכז היום, מייצרים חיבור, מייצרים משמעות, מרכז היום זה שירות באמת יוצא מן הכלל, גם ברמת התזונה, גם ברמת החיבור. יש עליו קונצנזוס בפני כל הגורמים החברתיים, מבינים שהדבר הזה מאוד מאוד משמעותי. לנו בעמותת מטב יש זכות לנהל מעל 25 מרכזי יום. אגב, מרכזי יום באזורים מאוד מאוד משמעותיים, גם בדרום וגם בצפון, אנחנו נעלים מרכזי יום ממצפה רמון, דרך ירוחם, דרך הרד, דרך סדרות, דרך אשקלון, דרך בר שבע, נהריה, מקומות משמעותיים. ולצערי, במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, מרכזי היום נמצאים במצוקה כלכלית מאוד מאוד קשה, ואני חושב שאנחנו נמצאים כרגע באמת בדקה 95, כדי שגם משרד הרווחה והביטחון החברתי, שהוא זה שבעצם פיתח יחד עם אשל את השירות הזה, שהוא שירות מאוד מאוד משמעותי, ייקח את העניין הזה לידיים כמו שצריך, כי אנחנו יודעים שהוא מאמין במרכזי היום, וייתן מענה תקציבי, ואנחנו היום בנושא של הזקנה... מי המשרד המתקצב, ליאור? משרד הרווחה? הוא המשרד המתקצב? משרד הרווחה, הפרויקט המאוד משמעותי הזה הוא כמובן נעשה בשיתוף פעולה עם ראשי הערים, שגם יכולים להסביר כמה הדבר הזה הוא משמעותי. עכשיו זה באמת... אבל כן יש כסף שצבוע לטובת העניין הזה, לא? העניין הזה, התעריף של מרכזי היום, הוא היום מאוד מאוד בעייתי. אנחנו יודעים היום שכל התשומות המרכזיות של מרכזי היום, המחירים עלו, אם זה נושא ההסעות, מרכזי היום מביאים גם אנשים שמתקשים לצאת מהבית, בהסעות של באמת רכבי נכים, אם זה נושא המזון, אם זה נושא השכר. והדיון צריך להיות בכלל איך אנחנו מרחיבים את השירות הזה, איך אנחנו מפתחים יותר שירותים בקהילה שיכולים לעזור לאנשים להמשיך להזדקן בכבוד. תגיד לי, מה אתה יודע, מה יש בתקציב החדש לטובת מרכזי היום האלה? האם יש שם איזושהי בשורה שאתה יודע עליה, ואנחנו רק ממתינים לאישורו של התקציב החדש? תראו, יש לא מעט דיונים בשנים האחרונות סביב מרכזי היום, היו לא מעט ועדות מקצועיות, אבל עכשיו הגענו לרגע האמת, לרגע שבו יש 180 מרכזי יום, כפי שאמרתם, רובם המוחלט מנוהלים על ידי עמותות, גם עמותות מקומיות, גם מטה וגם ארגונים חשובים אחרים, והמקומות האלה נשארים באמת במצוקה מאוד מאוד קשה. אנחנו כבר רואים פה הרבה מאוד מרכזי יום שנמצאים בקשיים, שהם שנייה מלפני התמוטטות, והדבר הזה אסור שיקרה, אסור לסגור. אבל אני חוזרת באותם... לשאלה של אורי, בתקציב יש סכום שמיועד לטובת הדבר הזה? איפה זה עומד נכון לעכשיו? או שמשרדי הממשלה לא מתייחסים? זה עומד שמשרד הרווחה והביטחון החברתי, ואנחנו מנהלים הרבה מאוד שיחות עם הגורמים הכי בכירים שם, קודם כל מאמין בזה, יודע להקצות משאבים לעניין. אני יודע שיש הרבה מאוד שיחות עם, ועבודות מטה עם משרד האוצר, שיש לו תהיות ושאלות כאלה ואחרות, אבל צריך להבין, זה דבר מאוד מאוד בסיסי. היינו השבוע גם בנושא של יום השואה והגבורה, יש לא מעט שורדי ושורדות שואה שנמצאים שם, שאנשים, בן אדם סיעודי שגם ככה מתקשה לצאת מהבית, השירות שלו, השירות הזה של מרכז יום, גם לו וגם לבני משפחתו, הוא מציל חיים.
והשיח, כפי שאמרתי, צריך להיות איך מרחיבים את השירותים של מרכזי היום, ולא מגיעים למצב של מצוקה ומצב של אוטוטו סגורים. זה דבר שהוא לרברי לא הגיוני. אבל כשאתם פונים למשרדי הממשלה, יש לכם אוזן קשבת? מתייחסים לדברים שאתם אומרים או מבטלים אתכם? תראי, אנחנו מקיימים דיונים, אוזן קשבת יש, אבל הגיע הזמן להחלטות. הגיע הזמן להקצות משאבים משמעותיים, מה שלא קרה עדיין, בנושא של מרכזי יום, ולא סתם אנחנו בעצם מטריעים ופנינו גם לראשי הערים שנמצאים ומבינים את המשמעות, וגם למשרד הרווחה וגם למשרד האוצר, כדי שיקבלו את ההחלטות הנכונות, ושהשיח לא יהיה שיח של תקציב ושנייה לפני סגירה, אלא שיח שמרחיב את הפעילות. צריך להבין גם עוד דבר ברשותכם על הנושא של אזרחים ותיקים בישראל. אנחנו נמצאים במהפכה דמוגרפית מאוד מאוד גדולה. מספר האזרחים הוותיקים גודל, זה סימן טוב, זה דבר חיובי. אנחנו מדברים על היום על 1.2 מיליון אזרחים ותיקים, וככל שהזמן יעבור, ב-2040 כבר יהיו 2 מיליון אזרחים ותיקים, ב-2060 30 מיליון, כך שהשיח צריך להיות איך אנחנו בעצם מייצרים עוד שירותים קהילתיים, כדי שאנשים ימשיכו להזדקן בכבוד, גם אחרי שעצמאותם נפגעת. ליאור, מה שאתה אומר בשורה התחתונה, שהסכנה ברורה ומיידית לצערנו, כן. תודה, תודה. אנחנו מאוד מאוד מתפלא, כשמקצים 500 מיליון שקלים לחיזוק מסורת ישראל, חיזוק האנשים שרוצים לחזק את עצם בנושא מסורת, אין כסף לקשישים. אפשר להפריש 100 מיליון לטובת אותם קשישים ולפתור את הבעיות האלה. יש חשיבות למסורת ישראל, אבל זה בכלל, זה התייחסות... חצי מיליארד, אלוהים, חצי מיליארד. זה התייחסות כללית לקשישים. כמו בדיור הציבורי, בממשלה האנטי-חברתית הזאת, גם כן נופל. מוטי, לשיטתך, להבנתך אנטי-חברתית, אבל כן חברתית. אז כפי שהוא אמר, יש אוזן קשבת. היא יורקת בפנים לניצולי שואה. אני מאמינה, אם היא אוזן קשבת, בתקציב הבעיה מובש, אני לא מכירה לעומק את הנושא. לנזקקי הדיור הציבורי, שזה מפעל נהדר שהתחיל בו רן כהן לפני הרבה מאוד שנים, והיא יורקת לאנשים אחרים. מוטי, אני רוצה להתייחס לזה. כן יהיה גם עניין של דיור יבוא, דיור ציבורי, נכון, אתה צודק, מה שהיה ימשיך, זה שיח השם. בנוסף, תשמע, לא הכל שלילי, רגע, הכל שלילי, זה לא כך, יש דברים שנעשו, אני אתן לך דוגמה למשל. אני אשמח ראשון שיהיה חיובי. דוגמה, אתה רוצה לשמוע? אני אתן לך דוגמה למשל. הנה, עברנו את החוק ביום רביעי, והטבות מס, מגיל 6 עד 12. בנוסף, מדים ללימודים, זה היה 75%, עכשיו 100%. יש דברים שנעשו, פשוט אתה לא רואה אותם, אני אומרת לך את זה. מה שטוב טוב. רגע, אתם עליתם בין השאר על הטיקט של יוקר המחיה והמצב הכלכלי שיש פה. לא רואה שנהיו פה שינויים. אני הולכת למכולת כל יום והמחירים כל הזמן עולים. אני רוצה להגיד לה, את צודקת, אבל זה יהיה. אבל מה שקורה עכשיו מאז שרפורמה חברתית, אני לא חושבת, הרפורמה המשפטית, סליחה, ולתת דיליגיטימציה לממשלה הזאת, בכל הזמן. אבל אולי הממשלה מתעסקת על זה. כל אולפן, לך לאולפן, לכל האולפן לטלוויזיה. רגע, שירות הבעיה. סגה אמרה נכון, צריך רפורמה חברתית, וזה מה שהיה צריך לקרות, וזה מה שצריך לקרות. עכשיו, אני לא נכנסת לדיונים על המהפכה המשפטית, אבל לא יכול להיות שהנושא הזה מוזנח. וצגה, את אומרת על זה שבסוף, אחרי שלא העריכו את נקודות הזיכוי, בסוף כן העריכו, זה נקודות זיכוי שעשו בממשלות קודמות, חלק גם בכולנו, סוף סוף כן העריכו, לא צריך למחוא כפיים על זה שממשיכים את מה שהיה צריך לקרות. אבל דרושה רפורמה חברתית. רחל, לא הכל שלילי. היום הכל שלילי. אבל גם את אמרת את זה. צריך רפורמה חברתית. נבדוק גם דברים נעשו. אני לא אומרת. לממשלה יש אחריות. יש אחריות לאזרחי ישראל. אני לא פורחת מאחריות. חברות, אנחנו ממש לקראת סיום ופרידה מהפאנל הזה. אבל אי אפשר כל הזמן לבוא, וכל הזמן הכל לא נעשה. אני לא אומרת, אני לא פורחת מאחריות. יש לנו אחריות. התחייבנו, צריכים לעשות את זה. יש מה לשפר. אבל לא כל הזמן. גם מסורת ישראל זה חשוב. אני בתור עולה חדשה, אני בתור עולה חדשה. אנחנו חייבים לסיים, סגה. לא חשבתי לדבר על המסורת החברתית. גלית, רק משפט סיכום. חצי מיליארד שח האלה. הוא השר שבעצם אמר שהוא מאוד מוטרד מזה, שסרבני הגיוס מטעם מתנגדי המהפכה. כלומר, הוא מצהיר לוויינט שיש מהפכה, והוא מוטרד ממני, כאימא, שרוצה למנוע אולי מהילד שלה
להתגייס למתנגדי המהפכה, לצבא של מהפכה. סליחה, זה השר פרוש. אל תכניסי את השר פרוש. אל תגידו לי, לכבד בבקשה את השר פרוש. רגע, רגע, יש פה כללים בסדר. אנחנו חייבים להגיד לכולכם תודה רבה, ואנחנו יוצאים להפסקה ומיד נמשיך. נשארים איתנו, נמשיך. הנה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. עמוד האש בצבע, פרויקט מיוחד. מחר, אחרי חדשות השבת, בכאן 11 ובכאן בוקס. You are from Israel? Yeah. Is it okay? No. Why? זה אנרכיה. What the problem? I mean, why I'm rude, Maloma? וואו, הטור הארוך של הגברים שאנחנו רואים פה, הם לוחמי דאש. Слышите, суки, готов умереть. Хорошо. Do you understand these people? I understand them much better than you do. כדי לסכם את השבוע, כמו שאנחנו יודעים. חדשות שישי עם מואב ורדי. בכל שישי בכאן 11 וביישומון כאן בוקס. רק העובדות מדברות. אכינו את הנפנפים. קרצפו את המנגלים. כי זה הולך להיות יום עצמאות בובום. קופה ראשית פותחת עונה חדשה, מוצאי יום העצמאות, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס. התוכנית בחסות אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. הפלגות מחיפה לאירופה בפנסיון מלא עם מנוס הפנות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. אני רוצה להגיד לך שאני מתחילה להבין בספורט. כן, לא, צריך להגיד שהמון נושאים לדבר אליהם, אנחנו נדבר על ספורט. שזה חזרה לשגרה. שלך, שלך. לא, אבל הנה, אני גם מתחילה להבין. מחזיר אותך לקופות. יש את המונדיאליטו, נכון? היה בלגן שלם עם הבתים, כי לא הסכימו לשחק עם ישראל באינדונזיה, ועכשיו החליטו שמעבירים את זה לארגנטינה. והייתה הגרלה, זה החדשות, הייתה הגרלה. זה, וממש עכשיו יש את ההגרלה. יואב בורוביץ', מה מצבנו? ההגרלה ממש הסתיימה לפני דקות ספורות. איפה אנחנו? אנחנו נשחק ביחד עם סנגל, יפן וקולומביה בבית מספר 3, כאשר המשחק הראשון שלנו יערך נגד קולומביה בתאריך ה-21 במאי. האליפות כולה תיערך בארגנטינה, המונדיאליטו, הגביע העולמי עד גיל 20. כפי שציינתם, זה אמור היה להיות באינדונזיה, אבל המדינה שם לא ממש רצתה לקבל את ישראל. זה יצר בלגן גדול מאוד, והטורניר הוזז לארגנטינה. היה גם את הסיכוי שישראל תוגרל באותו בית של עיראק, למרות שעיראק דרשה שלא לשחק נגד ישראל. היה סיכוי של 1-6. בסופו של דבר, יש שיגידו באופן לא מפתיע, ישראל ועיראק לא הוגרלו באותו בית, למרות שישראל כמובן לא הייתה מתנגדת לכך בכלל. אבל בסוף יש הגרלה שהיא לא הגרלה הכי קלה שיכולנו לקבל. בסך הכל קולומביה, יפן, סנגל, מדינות כדורגל ברמה גבוהה. אבל גם לנו יש נבחרת ברמה מאוד גבוהה, נבחרת שלפני שנה פילה עד לגמר אליפות אירופה, הפסיד רק לאנגליה בגמר, ניצחה את צרפת בחצי הגמר. אז נכון שהנבחרת הזו אלה שחקנים קצת שונים מאלה שישחקו לפני שנה באליפות אירופה בסלובקיה, אבל השאלה הגדולה חברים היא, האם
אוסקר גלוך, היהלום של הכדורגל הישראלי, שהוא רק בן 19, האם הוא ייצג את ישראל במונדיאליטו? כמובן שההתאחדות לכדורגל מאוד מאוד רוצה להביא את אוסקר גלוך לטורניר הגדול הזה, לאליפות העולם בעוד חודש בארגנטינה, אבל בשביל זה צריך את האישור של הקבוצה שלו, ארבי, רדבול זלצבורג באוסטריה, קבוצה שרכשה אותו לפני חודשים ספורים, תמורת 7 מיליון אירו. סכום חסר תקדים לשחקן ישראלי כל כך צעיר. Yeah. אז בשביל שאוסקר גלוך באמת יהיה עם הנבחרת שלנו במונדיאליטו, צריך שזלצבורג תאשר שהוא יעזוב אותה לפני שהעונה מסתיימת. בישראל מנסים להפעיל לחץ מאוד מאוד גדול כדי שזה יקרה, ושאוסקר גלוך באמת יהיה עם הנבחרת שלנו במונדיאליטו. אבל בכל מקרה יש תקוות מאוד גדולות. כמובן שכל המשחקים במונדיאליטו ישודרו בכל הפלטפורמות של כאן. יפה. הולך להיות מאוד מאוד מעניין. נכון, נכון. תודה ברוביץ'. קשה יואב, מעניינת מאוד צריך לומר. והמונדיאליטו מעניין, יהיה כיף. אנחנו מאוד מאוד מודים בכלל על הדברים האלה. תודה רבה. חשבי נולד בארגנטינה. הנה יאיר דורי, שנולד, איפה? מה זה? איפה אתה נולדת? ארגנטינה. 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 יצא ככה במקרה, אתה יודע. זה בסדר, אני כן שמעתי. מה שלומך? שלומי באופן פרטי בסדר גמור. כן. באופן לאומי. אתה כאן בימים האלה שהם ימים סוערים, בעניין של הגיוס וכל מה שאתה רוצה. נכון. כדי קצת לספר את הסיפור שלך. שבוי מלחמת ההתשה, נכון? אמת, כן. ספר מה היה? אני לא כל כך אוהב שזה הכרטיס ביקור שלי, בגלל שמאז עשיתי עוד גם הדברים. אני אגיע גם לזה, אנחנו מתחילים גם. כולל בתעשייה שלכם. זה היה במלחמת ההתשה, בתקופה של פצצות לעומק, התקופה הכי חמה של המלחמה, בחודש מאי, 30 במאי, בהתעקלות נגד כוח אויב, בשבת השחורה של 30 במאי, נתקלנו בכוח אויב, וזהו, התוצאה זה שנהרגו 15 מחיילינו, ואני נפלתי בשבי המצרי. כמה זמן היית בשבי? אני הייתי קרוב לשנה. השתחררתי בין הראשונים מהקבוצה של הטייסים של כל אלה שנפלו אז, בגלל העובדה שהייתי פצוע מאוד קשה, הלכתי להתעבר, זה הסיפור. שנפצעת באירוע עצמו. נפצעתי כמובן. הגעת למצרים כשבוי פצוע. שם הם השתדלו להשאיר אותי בחיים, אבל לא בליטופים. עכשיו אתה מתאר, כתבת גם ספר שמתייחס אוטוביוגרפיה על האופל והזוהר. האחרון, כן. כן, ואנחנו עדיין בתוך האופל. היו רגעים מאוד מאוד קשים שם. מה בכל זאת אפשר לך להמשיך קדימה? אז הייתי בחור צעיר, נסעתי את דגל הציונות, האמנתי בכך הרי שאני מייצג, ראיתי את החברים שלי נופלים בקרב והגופות עליי, אז ידעתי שזהו, אני במלחמה, זאת תוצאה של מלחמה. והייתי צריך להתמודד, לא היו לי הרבה אופציות. הרי כשמצאתי את עצמי במים, בתעלה, שנזרקתי לתעלה, הייתי צריך לקבל החלטה. החלטתי לעשות הכל בכדי להישאר בחיים, ועם זה אני הולך לאורך כל הדרך. הרי מלחמת ההתשה. בדרך יש הרבה מאמורות. נכון, מלחמה שאיכשהו נדחקה מהזיכרון הלאומי, מלחמת ההתשה. לא לכם, חס וחלילה, לא לכם, אתה יודע. לא הכיר אותה כמלחמה, הכיר אותה לפני כ-15 שנה, צ'יץ', רומולד, הוא הרי היה מאלה ש... דחף שיקריא אותה כמלחמה, אבל בגלל עניינים פוליטיים, לא ניכנס לזה, כי עוד אנחנו חושבים שבעבר זה היה הרבה יותר טוב, ועוד נגיע למסקנה שלו. אז היו כל מיני שיקולים פוליטיים, לא להבליט המלחמה. שם הייתה מלחמה מאוד קשה, אבל בעורף אנשים בילו. מה אתה אומר על האקטואליה של היום? אני מאוד עצוב, ככולנו, כרובנו, מאוד עצוב על מה שקורה. זה לא המדינה שאלת ההורים השכולים יש לי את כולם, יש לי 9 נכדים, 4-5 כבר אחרי צבא, ועצוב לי שזו המדינה שאנחנו בנינו להם, כי הרי לכולנו יש חלק בזה, עצוב לי מאוד. אני עם ראש הממשלה שלנו הייתי באיזשהו קורס סיני חבלה בזמנו, ובאמת אז הוא היה זה, אז אני חושב שבלי להיכנס לפוליטיקה, אני חושב ש דורי מאוד מאוזב,
הדור שלי מאוד מוגזם מה דורי. שקורה. כן, כן, דורי נכון. ודורי מוגזבים. ולנו עתיד מאחורינו כבר, אין לנו הרבה מה לצפות, הרי אני בן 76. כן. אבל מחלוקות גדולות תמיד היו פה במדינה, על הרבה מאוד נושאים והרבה כן, מאוד סוגיות, אבל... וקשיים מאוד גדולים עם שני מחנות מאוד ברורים, ובסופו של דבר מוצאים את הדרך להמשיך. שרון, אני טוען ככה. אני הכרתי את, את גולדה מאיר, שקיבלה אותי מאוד יפה, היו לי שיחות אפילו עם האנשים דאז, הכרתי אפילו את בן גוריון. אבל הם אנשים שאני יכול לטעון שהם טעו בכמה החלטות, טעו. Mm-hmm. אבל הם היו פטריוטים. Okay. הם היו אנשים שאתה יכולת לסמוך עליהם, שידעת שיש לך מנהיגות. גולדה מאיר עשתה להתאבד כשזה קרה מה שקרה. והיום אתה רואה אנשים שמנהיגים אותנו, שהם נהנתנים ושמזווחים, והכל זה אגו, זה כואב, זה מרוצח את הדם. אתה יכול להגיד שהם לא פטריוטים? אתה יכול להגיד שהם לא פטריוטים? אני יכול להגיד שהם לא פטריוטים. כי פטריוט זה מי שחושב על המדינה ולא על עצמו. ואיך הוא, זאת אומרת, יכול להתמודד עם מצבו הפרטי, באיזה מקום הוא יקבל. אז אני... יש הרבה כעס, סליחה, יש הרבה כעס, אבל לא, לא, לא לי זה קורה, זה בקרב הרבה מאוד אנשים מדורנו. מי כמוך זכאי ורשאי להשמיע את קולו, בעקבות כל מה שאמרת, יאיר דורי, אנחנו מאוד מאוד מודים לך. תהיה הזדמנות לדבר גם על הקריירה המקצועית, אנחנו יודעים שאתה יש טלוויזיה. מקים את ערוץ סביבה, הביא את כל התן לנובלות. הלך לכיוון אחר לגמרי. טוב, בכל מקרה נגיד לכולכם תודה רבה, גלית, נדב, מירב, רגע. ממש מרגש לשמוע אותו, האמת. מוטי ורחל וכמובן יאיר, תודה רבה לכולכם. הבטחנו שנסיים עם שירי הילדים של יונתן גפן, אז בואו נשמע. אבא סיפור, אני לא יכול לישון, ירח מסתכל לי בחלון, עוד מעט אני אהיה גדול יותר מדי, אז אבא עוד סיפור אחד ודי. חמש אחרי הצהריים הלכנו עם אמא למכולת ובדרך ראינו שהגן שלנו סגור, קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהמגדל, קוביות נרדמות מסודרות בסל ואין שם אף ילד שיבנה מהמגדל, הילדה בגן וצמא הכי יפה בגן ופה הכי יפה בגן וכמה